אנחנו רק צריכים לעמוד את זה. שלום, אני אבא של מאיה. ואני מאיה. היום אנחנו נכין קישוט לאוטו. קדימה. אז אנחנו צריכים, תביא לי את המספריים. בבקשה. אנחנו מקמטים את הכלים מהטואלט. לוקחים את המספריים. ומנסים למצוא. אתה יכול לבור לי? איפה כאן? לכל האורך? כן. עכשיו תגזור מחוץ לי, ככה. לא הבנתי? ככה. שלא יהיה חור כאן. ככה. אוקיי? אני פשוט אעשה לך סימונים. אתה יכול להביא לי משם עיקרון? טוב, אז כמו שאמרנו, היום נשארים לכם שיהיה קישוט לאוטו. יפה. אז ככה. תעשה את זה יותר ככה. אוקיי. לגזור את זה ככה? כן. אוקיי. צריך להכין עוד משהו בינתיים? לא. כן, צריך להביא טושים. אז אולי תביא בינתיים עד שאני מסיים לגזור. תוצאה? אוקיי. אוקיי. רואים? עשיתי טוב? כן. אוקיי. עכשיו תראה מה צריך לעשות. צריך לפתוח. תיקח את המספריים. ככה. כן. אנחנו כבר כמעט ב3 דקות, אז נעצור ונעשה חלק 2. אז חפשו אותנו לחלק 2.